באמצעות ה-pre-element ניתן להציג טקסט מבלי שרווחים יקובצו. כך למשל, אם אנחנו רוצים לרשום טקסט שהוא בעצם קוד בג'אווה, בואו רק נשנה לאנגלית. אם נצפה בקוד, נוכל לראות את הקוד as is ללא שום קיבוץ של הרווחים, לרווח בודד. שימו לב שאם אני מוריד את ה-pre-element tags, כעת זה יראה אחרת לגמרי.